אח שלי. הזכרת האוכל בקבלת פינון, גם היה טעים? מה, היה את הסדום חפק כזה? שבו בתוך לחמניה, שהלחמניה חתוכה באמצע כזה, נכון? היה מדהים. אני אוהב את זה. האולם היה יפה, אה? זה ממש יפה. אתה מבסוט עליו? תשמע, וגם נסענו 3 פלוס, זה היה ממש סבבה. זהו, חששתי ממש... רגע, אתה באת מראשון. אני באתי מראשון, לקחתי את דבלה וג'ינג'י. אתם באתם באוטו, אתה מתכוון, לא אתה? לא, לא, כן, באנו באוטו כי אני טסתי למחרת ברור. אני יודע, טסת לחו"ל, איך היה? ראיתי תמונות, אחי. פריז מטורף. אבל הייתה חתונה באמת טובה. אני לא... אין לי בעיה להגיד לבן אדם שתשמע... שהיה סביר. סביר. לא, לא, אני שמעתי את זה מהמון אנשים, אחי. זה היה מורת סמים, אחי, החתונה הזאת. כן, רק אני הבאתי 6 גרם, וחילקתי לאנשים, רק אני. בלי קשר מה אנשים הביאו. והכל נגמר, הסכבתי. הכל נגמר. איך התפתח המשחק עונה, אה? וואו. איזה הזיה, אה? עכשיו אני ראיתי אותו יענו ניטרלי לגמרי, שומע? וואו, 10 דקות רבע שעה, מה באר שבע עושים להם? פתאום אלדר לופס, טק, טעות, גול. פתאום אחרי 3 דקות האדום הזוי. פתאום 3-0. קל מדי, אחי. מה זה היה? הכל קל מדי למכבי, הכל קל מדי. אתה יודע, אבל נגיד, אני אין לי משהו רע נגד מכבי, אבל יש לי משהו רע נגד האוהדים שמדברים כמוך. אני לא אוהב את זה. אני אוהב את זה. אני אוהב את הייעוד שלכם. היה לכם עונה גרועה מקסימום, שומע? עונה גרועה מקסימום, ואתה לא שכב את זה באליפות. אז המכביזם, המועדון, זה זה. לא, אתה מאמן אחי שלא יודע לאמן. הוא מאמן ללמור לספורט. לא, אבל... מי, אתה על כל שיפה עליהם? הבעיה שלא משנה כמה גרועים אנחנו, האופי הזה של המכביזם ישים אותך במקום שני ראשון תמיד. תמיד, אני עכשיו... תמיד בשלישייה הראשונה. לא משנה מי יאמן, מי השחקנים. זאת אומרת, יש לי חבר טוב, אח שלו היה שחקן מכבי תל אביב לשעבר, אתה בטח מכיר אותו, הוא היה לא מחזיק הרבה שנים, היה אצל פרויד פחד. אורי כהן. היה שחקן אחד הטובים, עד שיום אחד מה הוא עשה המפגר הזה באימון? צעק על ג'ורדי פרויד. מאותו יום נשרף בכל הכדורגל. נשרף בכל הכדורגל, אחי. הוא עבר להפועל ואז כן, בלגן, אחי, בלגן, לא משנה, הידרדר, אחי, בחיים, הידרדר עם עצמו, נהיה שחקן פח. קיצור, אז אח שהוא מבין כדורגל, באמת מבין, גדול, אחד השחקני מנג'ר הטובים בארץ, כאלה. הוא אמר לי, תשמע, אני מכבי תל אביב, עוד מכבי תל אביב. התקציב שלנו 120 מיליון. זה בדיחה אם אנחנו לא נזכה באליפות כל שנה. ככה הוא אומר לי, בקטע כזה, ואני מסכים איתו. כן, אבל היום קח את באר שבע, קח את חיפה, קח היום את... אחי, ביתר עם 2 בלמים טובים העונה, בלי טעויות של בלמים, אנחנו זוכים באליפות הזאת, קל, אני אומר לך, לא כן את ביתר. כי אני לא ראיתי את ביתר שנים משחק ככה, אחי. מ6 שנים פלייאוף תחתון. להגיד בלי 2 בלמים, אחי, זה... לא, אבל אין לנו, אחי, אתה יודע, קיבלנו... במכבי בלי 2 בלמים, אחי, מפרקים את הליגה, אותו דבר. מרסלן, הבלם הזה שזה, אתה יודע מה הסיפור שלו? אף אחד לא יודע מה הסיפור שלו. 1.5 שנה הוא לא שיחק כדורגל, פציעת ברך, אתה יודע את זה?
שנה וחצי, הוא בא אלינו אחרי שהוא לא שיחק שנה כדורגל. מישהו יודע? הוא בלם אחי, ויש דרך שאני מחזיק ממנו. אני מחזיק ממנו אחי, בינתיים אחי, הוא וואלה אחי, בכל המשחקים אחי, לא היה 3 טעויות. איפה אתה? אנחנו עולים? פיציות, אני מסתכל על שתי אדומים, מסתכל על פה, על שם, אין ככה, זה בלם, בלם זה התפקיד. 10 שאתה דקות. הכי הרבה בכדורגל. תבדוק לי. וגם אם מה, בית"ר השנה גם עם האדומים זה מוגזם. כל המשחק אחי, אדום, זינו 6 בחצי פעמים, שעה אנחנו הקרובה. קבוצה שזינו אותנו הכי הרבה בליגה. זה רשום, 6 פעמים טעו איתנו. ליבה לא ראית יבוא את זה? בחצי שעה הקרובה. מה הוא אומר? מה, הוא עוד פעם לא בא בזמן? אחי, הוא לא נשמע בבית, הוא נשמע בשירותים. עוד 10 דקות. אחי. אז אנחנו צריכים מישהו במקום ניבי, דרג איתכם? 2, לא. איתנו, איתנו, שלושתנו. דרג 2 ומישהו דרג... תשמע, אתה יכול להביא שוער. אפשר לקחת את דבדה וסגי, או דבדה ושון. שוער, שוער, נכון, צודק. נביא דבדה ושוער. Give it.